יריביי היקרים. הדור של מרדכי ואסתר היה דור שפל ביותר. לא היה דור שפל כמותו מעולם. והראיה שהדור הזה זה הדור היחיד שנגזרה בגזירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. סימן שהיה מגיע לדור הזה שבגללו לא יהיה עם ישראל. וכמו שאומרים חז"ל, זה לא היה בכאילו, זה היה באמת. הלו, הלו. היו דורות לא כל כך איי בעם ישראל. האמת היא, כמעט אף פעם לא היינו אקסלנט. תמיד היה מה לבקר. אבל לא היה דור שנקבצו בו כל כך הרבה חולשות נוראיות כמו הדור הזה. בדור הזה רמסו כל קודש, התפקרו, היו פריצות, שירי עגבים, נהנו מסעודתו של תור רשע עם כל האינסטרומנטים שהיו שם, וזה כנראה לא היה משהו איי כל כך. הדור הזה היה מפוזר ומפורד, כמו שאומר המן הרשע. מפוזר ומפורד, מקוטב, משוסע. ומעל הכל, הדור הזה לא האמין בגאולה. הוא לא האמין שיש לו מחר. ומי שלא מאמין שיש לו מחר, גם אין לו היום. אז הוא מוכן להרוס כל מה שטוב. כי יכול ושתו כי מחר נמות. אז הדור הזה של מרדכי ואסתר, צריך להבין באיזה דור זה היה. דור נמוך שבנמוכים. שפל שבשפלים. איך אומר חז"ל? איש יהודי יחידי. יחיד שאפשר לקרוא לו יהודי זה מרדכי. בוא אריק היקר, בוא. שב. דור שפל ביותר. ארי זה המנהיג שלי. דור שפל ונמוך. לא יאמן איך אפשר להגיע למצב כל כך נמוך. והדור הזה זכה לנס הניסים. לפלא פלאים. לקבל תורה מחדש. לכל מה שהרב טוביה אמר מקודם. ולא רק הרב טוביה שליטה. כל מה שרב צדוק כותב ושרבי נחמן כותב ושהרב קוק כותב ושהשפת אמת כותב. וכל מה שהרבנים הגדולים והקטנים וכל הדרשנים של סעודות פורים. הכל יש בזכות הדור הזה. איך אפשר שדור כל כך שפל ונמוך מתהפך להערה כל כך גדולה? אולי נשאל, גם לנו יש סיכוי להערה כזאת? גם הדור שלנו נראה כלפי חוץ, אולי בחלקים ממנו, לא כל כך איי, לפחות עד שמחת תורה. יש סיכוי בדור הזה לכזה מהפך. מעניין שבכל המגילה לא כתוב שחזרו בתשובה. אולי בפסוק ורבים מעמי הארץ מתייעדים, השאלה על איזה עמי הארץ מדובר שם. לא כתוב, לך כנוס את כל היהודים ותשובו בתשובה. לא כתוב.
בפשט לא כתוב שחזרו בתשובה. אולי כששמעו את הגזרה, צום ובחיו מספת, אולי כלול בזה תשובה. לא כתוב. גם בחז"ל לא כתוב. אז איך הדור הזה התהפך? איך זה קרה? איך מבירא עמיקתא הגיעו לאיגרא? תשובה. מאוד ברורה במגילה. הדור הזה היה נורא נמוך. אבל היה צדיק אחד, ואולי גם צדקת אחת, שהאמינו בדור הזה אמונה בלי סייג. וכל מה שהם פעלו לשם הדור הזה. וזה פלא פלאים, מה שצדיק אחד, ואולי מרדכי ואסתר, זוג, מוכן למסור את הנפש על העם הזה, כשהוא כל כך שפל. וכולם עומדים מעבר האחד של הנהר, ורק הצדיקים האלה עומדים מעבר השני, והם לא עושים מחנה נפרד. זה הפלא פלאים. הם לא אומרים אנחנו שייכים למפלגת המאמינים, ואתם שייכים למפלגת הכופרים. הם יכולים להגיד, אונה לכם, הגיע לכם, תראו מי אתם. ולא עשו דבר כזה. וצריך ללמוד מהמגילה בין השאר את תורת האמון, את תורת המסירות נפש על הדור. מה זה אומר המסירות נפש על הדור? עוד לפני הגזרה יש תרגום מופלא. אתם יודעים שהתרגום על המגילה זה שפתיים אישה. כל המדרשים, וגם מה שלא כתוב במדרשים, כנראה דברים מקובלים, כתובים בתרגום. תרגום מאוד ארוך. ועל הפסוק איש יהודי היה בשושן הבירה, אומר התרגום, כבר חסידה, ומוידה, ומצלי כבודם אלה על עמי. מה זה להיות איש יהודי? איש חסיד שמודה ומתפלל לקדוש ברוך הוא על עמי. מאיפה לקח איזה התרגום? כנראה יהודי זה תרגום של הודיה. ולהודות זה תפקידו של החסיד. מה זה חסיד? חסיד זה אחד ששייך למידת החסד. רואה איך השם נמצא בכל מקום. בכל מקום הוא נמצא. איך אמר רב טוביה, רק שמעתי משפטים אחרונים, לראות את המלך בתוך המציאות. עוד לפני שמתהפך, הכל, מלא אלוקות. אבל זה אתגר גדול לראות את המלך גם בעם שמפנה לו עורף. שיוצא להפגנות, שרומס כל קודש, שצועק על הצדיקים, שמבזה את התורה. שעושה מסיבות בשמחת תורה. ולא מסיבה נורא כשרה. ובשבתות, ולא יודע מה היה באותו דור ביום כיפור. עם פסלים גם, שמו פסל. שמו פסלים. כן. אבל אומר התרגום, מה זה כבר חסיד? איש שמודה ומתפלל לקדוש ברוך הוא על עמו. זה עוד לפני כל הסיפור. זה הגדרה של חסיד. אבל מה הוא מודה? הוא מודה על העם? או הוא מודה... זה לא כתוב, מודה על הכל. זה חסיד, זה אחד שמודה. מודה הכוונה, אחד שמשייך הכל לאלוקות. יש חסד בכל דבר. זה נקרא חסיד, המתחסד עם קונו. שייך להשקפה, איך הקדוש ברוך הוא יש בכל דבר. כל דבר הוא יש. אפילו האין הוא יש. אבל זה לא הגדרה, לא שם זה נגמר. הוא מויד מתפלל עליו. אבל אני רוצה להגיד איזה הערה חשובה. במגילה. יש איזה דבר לא ברור במגילה, שכבין אנחנו מדלגים עליו. מרדכי לא קורא ולא משתחווה. ויהי כי אומרם אליו יום ויום, עבדי המלך שם, הפוליטיקאים הרכלנים הללו,
מנסים לסכסך. ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, לראות, היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. כלומר, הוא אידיאליסט. הוא אומר, אני לא קורא כי לא בא לי, כי אני יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא משתחווה לו. וימלא המן חיל. עד כאן מובן. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. מה הקשר? מה הקשר עם מרדכי? הרי המן הוא יהודי יחידי, אף אחד לא מתנהג כמו יהודי בדור הזה. אז אנחנו בדרך כלל תופלים על המן. הוא המלאקי, הוא הגגי, הוא שונא אותם. ויש פה פשט עצום במגילה, רבותיי. אני רוצה לדבר עליו כי הוא מאוד נוגע לדור שלנו. מרדכי אומר, חבר'ה, כל היהודים זה ככה. באמת. כל היהודים לא קוראים לנו משתחווה. אני לא אדם פרטי. מה שאתם רואים בי, זה הטבע של כולם. כולם באמת, אם היו בסיטואציה שלי, עזוב רק את השוליים. באמת, כולם בדור הזה, אם באמת תגלה מי שהם, לא יכולו להשתחוות. הוא לא אדם פרטי. אני אסביר מה אני מתכוון. היום מתראיינים בכל מיני ערוצים אנשים שחוו את מאורעות המלחמה. חוו אובדן, או פציעות, או קשיים גדולים. ויש כידוע כמה גישות. ביניהם אנשים מאוד מאמינים וגדולים, שכל האולפנים מלאים התפעלות מהם. חלקם דתיים, חלקם לא משנה, אבל וואו, איזה התמודדות, איזה גדלות. ותמיד זה נראה שהכוונה היא, זה לא טבעי. הטבעי זה להיות אומלל. הטבעי זה להשתולל. הטבעי זה להתקרבן. הטבעי זה להיות מתוסכל. והנה הוא, הבן שלו נפל, איזה רוממות. זה לא נורמלי. זה לא טבעי. אתה שומע את הדס לוינשטיין, משהו לא נורמלי. לא רבותיי. אני חושב על זה הקרב שלנו. זה הטבעי. זה הנורמלי. זה להיות יהודי. אפילו באולפנים כשרים יש דבר כזה. אתה רואה את האבא של החייל שנהרג או נחטף מדבר באמונה. איזה רוממות. איזה התפעלות. זה לא טבעי. הטבעי זה להיות מתוסכל. הטבעי זה להשתולל. הטבעי זה להאמין. זה לא טבעי. רבותיי, לא נכון. זה הטבעי. זה המאמין. זה להיות יהודי. זה נמצא בכולם. בזו מחריש, ובזו מקיבוץ גבולות בארץ חיים, ובפלוני ובאלמוני ובהמון אנשים. ובמלחמה, כמדומני, לא רק הדתיים היו בעלי רוח גדולה. אולי הדתיים ידעו להביע את זה, להגיד את המילים הנכונות לתאר. על כולם הרגישו ותישאני רוח. איזה כוחות נמצאים בעם הזה? הכי קל להרוס ולהגיד, אלה המיוחדים זה הצדיקים. הם לא קוראים, הם לא משתרבים, כולם פקק. וכולם אנחנו מתייאשים. לך תסתכל על בקפלן, לך תסתכל בשנקין, לך תסתכל בנובת, או אסור להגיד כי נובת זה, תסתכל, עכשיו זה. היהודים, הגיבורים, הצדיקים, זה המיוחדים. מרדכי אומר, חבר'ה, אני לא קורא ולא משתחווה כי אני יהודי, כי כל העם שלי הוא כזה. עזוב, אז יש אנשים בפועל עוד לא נמצאים שם. כולנו כאלה, זה הטבעי. הוא לא אומר, חבר'ה, אני צדיק מיוחד. אני out of the blue. מחוץ לברואן. אני מיוחד שבמינו. לא. כולם כאלה. רבנו מרדכי, איפה אתה רואה שכולם כאלה? הרי אתה בתור של מסיבות.
אז השאלה, מה אתה רואה? מי הצליח להוציא את הנקודה הזו אל הפועל? אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה לעבור רגע לסוגיה של פרט. אתם יודעים, בכל אדם, תבורך מן השמיים, תזכה לשם שאתם דרך האמיתיים. כל אדם יש את משהו, כל אדם יש לו 3 קומות. קומה העליונה זה העידית שלו, מה שכולם מכירים, מה שהוא רוצה שכולם יכירו. זה העידית שלו, המשובח שלו. יש קומה נקרא לה הבינונית. זה שרק הוא ואשתו יודעים. הוא, אשתו ואלוהים. הילדים שלו, הקרובים שלו, מה שנקרא בבית. שם נמצאים הדברים היותר קשים, הלא פשוטים, דברים שהוא צריך לתקן. אבל לכל אדם יש גם קומת מרתף רבות. קומה שאפילו הוא לא יודע שנמצא. זה הסוד שלו. עכשיו, בדרך כלל אנחנו חושבים שבמרתף נמצא כל השיגים הפרוידיאנים. הפנטזיות הלא מומשות, היצרים, המפלצות. במרתף נמצא מפלצת. שם אנחנו יכולים לפחד. אפילו אנחנו לא יודעים שזה קיים בה. אבל מי יגיד לנו שבכל אחד מאיתנו נמצא אוצר? אוצר עצום. אני זכיתי להשתתף במפגש של לוחמים שיצאו מהמלחמה. אצלנו בשכונה. כל אחד סיפר על זה שהיו לו, חלקם היו במקומות מאוד מיוחדים, מסוכנים, ניסים, וסיפרו על התחושות שהיו כשיצאו מהאירועים. כולם ללא יוצא מן הכלל אמרו, כשאנחנו יצאנו ודיברנו כל החבר'ה, אנשים אמרו, בין אם במילים, בין אם בתחושה, הרגשנו שנושא אותנו רוח אחרת שלא הכרנו שקיימת בה. כשאתה מוסר את הנפש על האומה, מתגלה בך משהו שאפילו אתה לא הכרת שקיים בך. אוצרות. באומה שלנו נמצא אוצר, זה נקרא הסוד. נכנס יין יצא סוד. מי יגלה לאדם את הסוד שנמצא בו? מי ישיב לו את האמון שיש בו גדלות שהוא לא מכיר? כשאדם מתנהג בקטנות, מכל הפוזות שהוא הולך, הוא הכי יודע שהוא קטן. אף אחד לא צריך להגיד לו את זה. הוא מרגיש את המרירות, הוא מרגיש את התסכול, הוא מרגיש את הייאוש. מי יגיד לו שהוא יהודי? מי יגיד לו, תראה איזה אוצר נמצא בך. שבוע, כמעט, מגיעים אליי בחורי ישיבה, לדבר. חלקם כבר מיואשים עצמם. הם באים כי הם מתמודדים עם נפילות חולשות. הם חושבים שמתמודדים עם מה שנקרא יצר דאריות. אני אומר להם, מתוק שלי, כבר מזמן אתה לא מתמודד עם יצר דאריות, אתה מתמודד עם יצר דעצבות. זה היצר שאתה מתמודד עם. אם היית מאמין בעצמך, היית יכול לצאת לקרב. היית יכול לצאת למלחמה. אבל אחד שלא מאמין בעצמו, על מי הוא יצא למלחמה, חבר'ה? על מי הוא יצא לקרב? על עצמו? הוא לא נאבק ביצר רע, הוא היצר רע, הוא חושב. הוא והטינופת חד. שאין אף אחד שמאמין בך, ואתה הכי לא יכול להאמין בך. מי ישיב לך את האמון שיש בתוך הסוד שאתה לא מכיר? מי יגיד לך את זה? ולא מספיק שיגיד לך, בספרים כתוב שיש לך סגולת ישראל. לא. הוא רוצה להגיד לך, תראה, אני רואה את הסגולה, אני רואה את הטוב שלך, תראה. הנה, אתה רואה מה שעשית היום? האמנת שזה יהיה? תראה, זה אוצר. אתה לא מכיר מי אתה.
מי ישיב את האמון של עם ישראל בעצמו? אם לא הצדיקים, אם לא החסידים, אם לא אנחנו. כשעומד אדם שהוא עשה שטויות, הוא יודע שהוא עשה שטויות, אבל הוא כבר קבור בתוך השטויות האלה. יש את התורה, יש את התינופת. אני בצד של התינופת. אני כבר מזמן לא נהנה מהתינופת הזאת. אבל תיישרו מן הגאולה, אין לי גאולה. אתה יודעים מה החטא הכי בעייתי של הדור הזה, אומר אמנות הלוי כידוע? שתיישרו מן הגאולה. אתה יכול להיות בבור. אם אתה מאמין שמחר תזרח השמש, אתה תתחיל לעלות מן הבור. כשאתה לא מאמין לזה. הרב קוק כותב בעינייה, תראה, יש הרבה בעיות לבן אדם. יש דבר שהוא רעל, שיש אותו הכל הרוס, ייאוש. כי כשאתה מיואש מעצמך, אתה יכול להרים דגלים ולהגיד, אני דוגל בדבר כזה כזה. האמת היא שאתה יודע שזה הורס את עצמך ולא אכפת לך, אתה עסוק להרוס את עצמך. כי אתה לא מאמין שיש בך משהו טוב. ובאנשים פרטיים זה עבודה אחת. וכל אדם יש סוד. והסוד הוא לא רק המפלצת שגבת, גם אותה צריך לתקן. אבל איזה אוצרות מתגלים בעם הזה, בעת הזה? זה כלל, תדעו לכם רבותיי. אדם שמוסר את עצמו למען עם ישראל, מוסר את עצמו, נשמה מתחילה להעיר. נשמה זה לא דבר שכתוב בספרים, ופוגשים אותו רק אחרי שאדם נפטר שמדליקים נר. נשמה זה דבר מאוד מאוד נוכח. בתנאי שאתה מסיר את המסך. וכשאדם מוסר את עצמו למען הכלל, מתחילה להתגלות בו נשמה, וזה מדהים. ותישאי נעורר וישלח על גורש גדול. והוא לא דתי, ואפילו לא יודע לבטא. איך אמר לי חבר, ישבנו אחרי שיצאנו מח'אן יונס, כולם דיברו על הרגשות, אני דיברתי קצת בשפה אמונית. אמרו לי חברים, וואו, זה בדיוק המילים שחיפשנו. רק לא ידענו לבטא, בדיוק ככה אנחנו הרגשנו. אולי אתה יכול להגיד את המילים היפות. על הסוד הוא נחלת כולם. אומר מרדכי, אני לא קורא לו לא בגלל שאני צדיק יחיד. כי יגיד להם כי הוא יהודי. חבר'ה, זה יהודי. לא, זה יהודי אמיתי וכולם לא יהודי אמיתי. זה כולם. אז תראה, עוד מעט אף אחד לא יקרא ולא ישתחווה למה. עכשיו בסדר, כולם מפרדים. אבל באמת, אל תדאג, המהפכה תבוא. עוד מעט, אף אחד לא יקרא ולא ישתחווה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. מרדכי זה לא הסיפור. כל היהודים זה הבעיה. אתם יודעים, עוד מעט אנחנו נגיע לפרשת זכור בעזרת השם. יש שם קושיה עצומה. שאול, על מי הוא חומל? על עגג? תחמול על תינוק, תינוקת. בן אדם. על המלך, ויחמול שאול על הגג. על הגג תחומל. אומר רב צדוק משהו מופלא ביותר. כתוב שהגג הלך וילך עליו הגג מעדנות. כששמואל מגיע, צועק על שאול למה הוא לא הרג את הגג, ומתחיל ירד להגג, כתוב וילך אליו הגג מעדנות, ויאמר אכן שר מר המוות. לא מובן, שר זה אומר להתבטל מר המוות. אומר רב צדוק משהו מדהים. הגג היה הבן אדם הכי, סליחה, אני לא רוצה לשבור לכם את הקונספציה. אז זה היום תקופה של שבירת קונספציה. הגג היה האדם הכי מתוק בעולם. מכף רגל ועד ראש, הכי זיס. הכי שאתה לא יכול לא לחמול עליו. הכי מתוק. מכף רגל וראש בניגלה שלו כולו, אין בו מתום.
אין בו פצע, אין בו חבורה, הכל מצוין. רק העצם שלו רע. אומר הגג, אולי שאול לא יבין מי אני, אבל שמואל בטח יבין מי אני. שמואל הוא אינטלקטואל. גם אני אינטלקטואל. חוקים אנחנו. אכן שר אמר המוות. עכשיו בטוח כבר לא יהרגו אותי. אומר לו שמואל, אתה רע בעצם. מישהו רע בעצם, יכול להיות מכף רגל ועד ראש, כולו מפונה, כולו עדין. כאשר שקלה מנשים חרבך, כן תשקל מנשים ממך. אתה רע, אתה עושה רע בעולם. אומר רב צדוק, מי שלא מבין מה זה רע בעצם, לא מבין מה זה יהודי בעצם. עם יהודי שמכף רגל ועד ראש, כולו נראה כמו שאנחנו חושבים שהגג נראה. כולו נראה לך רע. אבל הוא יהודי בעצם. אתה יודע מה זה אומר? רק תגלה את הנקודה הזו של היהודי. מה זה פרשת זכר? מי שלא מבין מה זה רע בעצם, לא יבין מה זה טוב בעצם. מי שלא מבין שהסיפור של עמלק לא מתחיל מאיך שהוא נראה, לא מבין שהסיפור של יהודי לא מתחיל מאיך שהוא נראה. מתחיל מאיך שהוא באמת. זה צדק חריף. חריף מאוד על צדק. אבל אין דור כמו הדור של מרדכי ואסתר לגלות את המהפך הזה. הכל מתחיל בזה שאתה מאמין בסוד. אבל להאמין בסוד אין הפירוש הוא. כי זה כתוב בספרים שיש סוד כזה, גאולת ישראל! זה לא אמון רבותיי. זה אמון בספרים. זה אמון ברב קוק. הרב קוק לא צריך את האמון שלנו. אתה צריך להאמין במי שעומד מולך. והפירוש הוא לא להאמין כי זה כתוב בספרים. תתחיל לראות. איך אני רואה את מה שקורה על פי מה שאני מאמין שקיים בפנים. מה זה אמון? אמון זה להתחבר לקורות הפנימיות. ולפרש על פי את מה שאתה רואה בחוץ. אם אנחנו מסוגלים לפרש את מה שקורה בדור על פי שאנחנו יודעים שמדובר כמו ביהודי, ולראות איך הסוד הזה מתחיל להתגלות, אם אנחנו נדע להשיב את האמון, הוא יתחיל להתגלות. עומד מולך ילד שלך. הילד המתוק שלך. אתה לא אומר, כתוב בספרים שההורים צריכים לאהוב את הילדים שלהם. אז אני אוהב כי כתוב בספר. הקדוש. אתה רוצה לאהוב אותו? אף אחד לא אמר שבגלל שאתה אוהב אותו. האהבה, אומר הרב קוק, היא תולדה מהאמונה. אם אתה לא מאמין בו, אתה לא יכול לאהוב אותו. גם הורים לא יכולים לאהוב ילדים שמעצבנים אותם. אוהבים בספרים. אבל לאהוב בפועל צריך להאמין. ולהבין הפירוש זה להתחיל לראות איך בתוך הילד שלך, עם כל הטיולים שהוא עושה, עם כל הסיבובים שהוא עושה, איך הטוב שאתה מאמין שיצא קיים. כשאתה נותן בו אמון, הוא מתחיל לפרוח, מתחיל להתגלות. וזה קורה רבותיי. וזה הדבר המדהים, שאמון פועל. נכנסי עין יצא סוד. זה לא סתם. כל מה צריך להאמין שיש סוד. יש דבר שאתה, סוד הכוונה היא לא בוא נדבר אליו. סוד זה אומר שגם האדם שאומר, גם הוא לא מכיר את זה. גם הוא לא מעלה על דעתו שיש בו דבר כזה. מה שאנחנו יודעים על עצמנו זה יפה מאוד. מה נמצא בנו אנחנו לא יודעים שקיים. אתם יודעים שקיים הרבה דברים כאלה? אנחנו לא יודעים שקיים. חלק מהם, שליל התוהו, שיגים, פרוידיאנים כאלה, מתפרסים בחלומות, או בזמן משברים. אבל יש בנו גם אוצרות של אור אינסוף, לא יודע איך להגיד את המילים האלה אפילו, של נשמה, זה קיים. ולפעמים מוסר המסך. א',
כשמוסרים את הנפש למען הכלל. כל כך הרבה אנשים שבחיים הפרטיים חיים למען עצמם. מגיע לי וכדאי לי והרגישו מאושרים, וזה דבר שעובר כל כך הרבה אנשים, מאושרים למסור את הנפש על הכלל. איפה זה שייך לחשבון האישי שלהם באזרחות? תגידו לי חבר'ה. הם לא למדו בשביל קומיורי ולא ישר לקהילה שבגרעין סביב קומיורי, ולא שייכים לישיבות, ולא ראו לישיבות, ושמעו על ישיבות. מאיפה זה קיים? הרי לא למדו את הרב קוק כדי לדעת שזה קיים בהם. כי יש בנו סוד. והסוד הזה הוא מרומם. עכשיו באים אנשים אומרים, לא, זה לא טבעי. אתם יודעים מה הבעיה? איך אנחנו אומרים? רק תיגבר המלחמה, נחזור להיות מי שאנחנו. מי אנחנו? מפורדים, משוסים אחד בשני, מקוטבים. כי מה שמתגלה עכשיו זה לא אנחנו. זה רק במלחמה זה קורה. כי מכריחים אותם להיות כאלה. תראו איך השיח מחלחל. כלומר, מי אנחנו? הפקקט. חתיכת דרק. אלה שרבים כל היום. עכשיו זה הלא טבעי. לא, חבר'ה, זה הטבעי. זה באמת מה שעושה אותנו מאושרים. זה באמת מי שאנחנו רוצים להיות, זה באמת מי שאנחנו. לא בגלל התורה. בגלל זה אנחנו שייכים לתורה. לא בגלל התורה יש לנו את זה, בגלל זה אנחנו שייכים לתורה. ולהיות עסוק, ללקט את הנקודות האלה. אני חושב שזה להוציא סיפורים. א', חוץ ממה שהרב טובי אמר, לראות את המלך במסיבו, לראות את המלך איפה שהוא נמצא את כל הניסים, זה דיסק אחד שצריך להוציא. דיסק שני צריך להוציא, לראות את היהודים האדירים שגילו בתוכם גבורה ועוז נפש, בכל מיני רמות של התמודדות, וגילו שנמצא בתור משהו קצת יותר ממה שחשוב שנמצא בהם. ופתאום אנחנו נראה שזה אלפי יהודים, מאות אלפי יהודים, בהמון גוונים, בהמון רמות. וזה ישיב לנו את האמון שאנחנו צריכים כדי לתת לאנשים אחרים אמון. זה נורא פשוט, רבותיי. בדור הזה צריכים המון חסידים. אנחנו דור מאוד מיוחד. אנחנו לא מסתכלים על מה שקורה לא בעיניים של עובדשן, אבל לא גם בעיניים של ההוגה. אנחנו צריכים להאמין שאנחנו נמצאים בדור שבא לתקן חטאים של 6,000 שנה. הרב כותב שהמבט של תורה זה מה שמתחיל מהראשית והולך אל האחרית. בת אנושי תמיד רואה קטע אחד. כאן קטע מאוד משמעותי, צריך להבין שזה הרבה יותר מזה. חבר'ה, חבריי היקרים, אנחנו הולכים לקראת נבואה. ברור שלשם אנחנו הולכים. חידוש תורה. איך הרב כותב? שבני הפריצים, הגדפנים, נגיד הקפלניסטים, מהם יצאו הנביאים במדרגת משה רבינו, ויותר מזה, זייר הילד, לא יודע מה להגיד, אפילו לא יודע להגיד את המילים האלה. מהם תצא נבואה עצומה. משם. לשם אנחנו הולכים. אם אנחנו לא נשכיל להבין את העומק והגודל ששרוי בכל מה שקורה, אנחנו נפספס קודם כל הזדמנות אדירה לפגוש מה נמצא בתוכנו. על בית את התפקיד שלנו, זה דבר שצריך לימוד. אלוהים לא נמצא בספרים, או לא רק בספרים. הוא נמצא גם ויותר במציאות. איך אמר רב טוביה, לא שמעתי את כל מה שהוא אמר. אתה יודע, הרמב"ם כותב שכל ספרי הנביאים והכתובים ניתנים להיבדל חוץ ממגילת אסתר. היא לא תיבדל. היא כמו 5 חומשי תורה והלכות תורה שבעל פה. כידוע שמגילת אסתר זה הדבר הכי רחוק מלהיות כתבי הקודש.
אין שם פסוקים שמריחים אקסטזה. אין שם פסוק כמו נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. וגם נצח ישראל לא ישגע. אין פסוק. הכל סיפור, מה שקרה. שום פרשנות נבואית כזו אקסטטית, שאתה נמס, נמוג שאתה קורא אותה. הפשט מה שקרה. אבל זה נקרא אמת, כמו ש5 חומשי תורה זה אמת. זה מה שקרה, ושם אלוקים נמצא באמת. מה זה ישעיהו? זה לא באמת. זה באמת. רק כשאתה קורא ישעיהו זה קצת, איך אתה מצליח להתבונן על המציאות. אם היית רואה את המציאות בלי ישעיהו, לא היית רואה שזה מה שקורה בכלל. בישעיהו יזריך, לא, תראה בגודל, תראה בגובה, תראה בעומק, תראה באדירות. ומנשה מאיליה כותב אחד מגדולי תלמידי הגר"א, שכל מה שכתוב בספר יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, זה דברים שאם היית רואה בפשט לא היית כותב אותם. מי שראה את הפשט לא היה כותב כך. כי אם זה מה שקרה בפשט, לא היה צריך לנבואה בשביל זה. מי שראה בפשט לא היה כותב את ספר שמואל כמו שזה קרה. בא הנביא שואל אומר, תדע לך, באמת מה שקרה זה באיש אחד, ואלקנה שמו, וראתה אינסופים, שמואל אלקנה, בן תוך ומצוף, זה באמת מה שקרה. פשט זה לא מה שקרה. לא שזה לא קרה בפשט. מי שראה בפשט לא היה כותב כך. צריך נבואה בשביל זה. הספר היחיד בכל ספרי התנ"ך, שהוא לא פרשנות על המציאות, להתבונן על המציאות בעומק. סיפרתי לאריק, פעם לפני הרבה שנים, הייתי באיזה, לא לפני הרבה שנים, לפני קצת שלי, הרבה חודשים, הייתי באירוע עם איזה עיתונאי. ישבנו, דיברנו בשולחן. אתה יודע מה מפריע לי כשאני מדבר איתכם? אתם תמיד נותנים משמעות לכל דבר. תמיד מדברים על המשמעות של הדבר. כולם מדברים איתי על הדבר, על המשמעות של הדבר. אחד חווה אובדן. יש שליחות, משמעות, אידיאליסטיות. וואלה חבר'ה, כאילו רצה להגיד, מה עם הפשט? תמיד באים קצת להוציא מהפשט. כל כתבי הקודש, שאני לכם כלל רבותיי, כל כתבי הקודש באים להוציא מהפשט. הפשט הוא נמוך. לא, באמת, יש עומק עצום וגודל ואידיאליסטיות. יש רק מגילה אחת, חפה מכל התבוננות. רק ספר, תראה מה קרה. תראה מה הפשט של המציאות. אלוקים זה לא בא להפוקה מהפשט. זה הפשט של המציאות. זה מה שקורה בפועל. תחבר, תראה, וגם. תראה, סתם המלך זה מלכו שלנו. בפשט. אנחנו נמצאים בדור, באמת זה זכות, שהפשט בעיניים, רק צריך לראות בעיניים, ולא לשמוע באוזניים דרך ערוצי התקשורת, רק בעיניים להיות רואה. אתה רואה איזה, יש הרבה ניסים, אבל אני מדבר על משהו, תראה איזה אמון בעם ישראל. תראה איזה אנשים גדולים. ואל תגיד, לא, זה מיוחדים, זה אנשים גדולים, עצומים, מלאכים, צדיקים, איש יהודי, לא, זה המון אנשים. ההוא מקיבוץ, ממושב פטיש, ואלה מקיבוץ רעים, ואלה הדתיים, ואלה הקיבוצים, ונכון, גם הרבה דתיים, מותר גם להגיד שדתיים עשו דברים. אבל זה ותישאני רוח. באמת זה דור מיוחד. ועוד נכונו לנו הרבה ברורים בעם הזה. כי אלוהים לא יניח לנו להיות קטנים. די, נגמר הצ'ק. עכשיו הקדוש דוחף אותנו קדימה. זה נורא כואב. זה עוד עלול עוד לכאב. אבל זה ייסורי גדילה. יש מי שיכול לקדם את זה. אנחנו. למסור את הנפש אבל באמת, בגדול. למען העם הזה, בתוך אמון בעם הזה. לדבר עליו בדברים באמת גדולים. בשפה שהוא מתאים את הנשמע. הכי קל זה ללכת. אלה לא רוצים לשמוע חולי שנאת. זה יש גם כאלה שיש להם בעיות. אבל כולם כאלה. יש את הבעייתים. גם הם יחזרו בתשובה. אני מכיר גם הרבה דתיים שהם בעייתים. גם הם יחזרו בתשובה. זה הכל. תראה את העם הנפלא הזה. תראה איזה רוח. המון אנשים יש להם עכשיו הרגשה. התגלה בי משהו שלא ידעתי שכאן לפני כן.
חיבור כזה, משהו. אנחנו נאמין בעם הזה, נתמלא אליו אהבה אמיתית. קודם כל הרב אומר, בפסקה האחרונה, פה נקרא את הדף קצת. למטה. פסקה אחת, בסדר, יש לי עוד 5 דקות, הרב טובי. 5 דקות. צדיקה הרב קוק. אני אגיד לכם למה אני קורא את זה, כי הרב קוק כותב, תדע לך, כל המהלך הזה, אני חושב שאנשים, רוב האנשים סובלים מזה שהם צריכים לראות קטנויות. אנשים יכולים לתקשורת או לזה. איך אדם מתרומם על קטנות? הרב אומר, אתן לך עצה. אם תעשה את העבודה של האמון בעם ישראל, קודם כל זה ירים אותך על הקטנות. תפוס דברים בגדול. צומח פה עם של נביאים. לא פחות מזה. נביא, כל זה שאלוהים מדבר איתו אחד, שיש לו נביאה פנימית. נביא הכוונה, ניב שפתיים. הדיבור שלו הוא פרי נשמתו, יש התרחשות פנימית. אנחנו דור שצומחים בו צמחים שלא צמחו באף דור. זה מופלא מה שהולכים לגלות. אומר הרב, אהבת ישראל היא תולדה מהאמונה באור האלוהי של כנסת ישראל. אהבה היא תולדה של אמונה, וגם אצל ילדים זה ככה. אי אפשר לאהוב את הילד שלך אם אתה לא מאמין בו. חבר'ה, זה פשוט לא הולך. אתה חושב בילד של הדברים לא טובים, לא תוכל לאהוב אותו אפילו שאתה בכותרת האבא שלו. אתה אוהב אותו מה שנקרא פורמלית, אוהב. הילד רוצה שתאהב אותו בפועל, לא פורמלית. שתאהב אותו באמת. איך אוהבים? מאמינים. אם אתה מתחבא לקורות הפנימיים ויודע לפרש על פי מה שאתה רואה, אתה משיב לא את האמון ולך את האמון. אז אתה יכול לאהוב אותו. אנשים רוצים להיות טובים, תאמינו לי חבר'ה. אנשים רוצים להיות טובים. אני נפגש עם כל כך הרבה בחורים שמגיעים אליי, לא, סליחה, לא כל כך הרבה. אני נפגש עם בחורים, אבל לא מעט, שהם זכותים כבר עם מאבק ביצר. והבעיה שלהם, אמרתי לכם מקודם, אני אומר להם אחד אחד, זה לא יצרד הרעיון שאתה נפגש איתו, זה כבר יצרד העצבות. אתה כבר לא מאמין בעצמך, על מי תצא למאבק? אנחנו חייבים להשיב את האמון. שאחד רואה שאתה אוהב אותו, למרות מישהו בנגלה, בגלל מישהו בנסתר. הוא מתחיל להאמין בעצמו. מתחיל לראות שיש בו דברים טובים. ולא בנסתר. בפועל יש בו דברים טובים. בפועל הוא גם אידיאליסט. בפועל יש בו גם תורה. אתם יודעים, יש איגרת, אני כבר לא לוקחת 5 דקות. יש איגרת של הרב, איגרת קידוש השם. היה אחד, שהיה את האנוסים בספרד, בזמן הרמב"ם, היה אחד שהוציא, אמר, חבר'ה, מן הדין צריכים לכפור ולמסור את הנפש. לברוח. מי שלא עושה ככה, הוא לא שווה, והתפילות שלו לא שוות. למה? לכפור? היה צריך להיעדות במוחמד. אז צריך לכפור במוחמד, אפילו שיהרגו אותך. בקצת ההלכה הוא צדק. הוא מבאר את זה שם, עוד שזה לא עבודה זרה, אבל זה ארקד דמסני, וצריך לכפור בזה, וצריך לברוח, וצריך... על אותו אחד אמר, היה איזה רב אחד אמר, חבר'ה, אתם לא כאלה, התפילות שלכם לא שוות. די, תפסיקו לעשות פוסחים 2 סעיפים. אני חושב שצריך לקרוא את הרמב"ם הזה עוד. תראו איך הרמב"ם מתייחס, מה זה האדם שמוריד את הרוב ליהודי, שהוא לא בסדר. לא בסדר, לא בסעיף. הוא באמת לא בסדר. אז מה? אז אין לו סגולה. אז התפילות שלו תפילות. התורות שלו תורות. עוז הרוח שלו לא עוז רוח. אז הרמב"ם שמבאר אחד אחרי השני, איך גדולי ישראל בחוויות האישיות שלהם. מי שאומר דבר רע על עם ישראל, הקדוש שונא אותו. וזה לא איזה כותרת, כי אתה צריך לעבוד עבודה. זה שקוראים לך ישעיהו הנביא, זה לא פותר אותך לעבודה להאמין בעם ישראל.
וישעיהו האמין בעם ישראל, רק אמר. בתוכם כנסת דייני יושב, הוא אמר, צודק ישעיהו. הוא לא צדק, זה לא היה עם תמי שפתיים. היה עם תמי שפתיים. הקדוש הוא אמר למלאך, לקח גחלת, רצוץ פה. אני לא מבין, הפה של הנביא זה המקום שבו הוא מדבר נבואה, מה זה רצוץ פה? תוריד לו איזה שערה, תחווה לו את הציפורן. לא, הנבואה שלך פגומה, רבנו, מה הבעיה? הוא לא הוציא שם רע. הוא לא אמר רכילות, הוא לא אמר לשון על מישהו שלא יודע. מה לא קורה? יכול להיות שמדינה חפץ חי אפילו אין שום בעיה. הוא אמר לי מישהו יודע. הוא לא יודע את זה, לא יודע. הבעיה שלו זה לא חפץ, הבעיה שלו זה איפה האמון בעם? עכשיו ישעיהו נשלח להגיד דברי תוכחות נוראים לעם ישראל. נוראים. אבל אם אתה לא אומר את זה בתוך אמון, אתה לא יכול להיות נביא. ואליהו, הוא אומר, הרב הולך שם אחד, משה, כל הגדולים. משה, אליהו, ישעיהו. אז הוא אומר, הרב החצוף הזה, איך הוא מעז להגיד לאנשים שהתפילות שהן לא תפילות? שמעשה הטוב שהן לא מעשה טוב. אחרי שהרב אומר שבהלוך הוא צודק אותו אחד. יש לו הערות הלכתיות. צריכים לקרוא את הרמב"ם הזה, חבר'ה. זה שייך לדור שלנו. לראות מה זה העבודה של אמון בעם ישראל. על אמון שיש מוליד אהבה. זה הכלל ברב קוק. אין אהבה, זה שאין אמון. ואתה לא אוהב את הבן שלך ואת הבת שלך, סימן שאתה לא מאמין. כי זה הבת שלך, אז למה אתה לא מאמין? למה אתה לא אוהב אותה? למה אתה לא אוהב אותה? כי היא מכעיסה אותך, מרגיזה אותך. לא גם מה שהיא עשתה, וגם מי שהיא. אז יש לך בעיה באמון. אהבה זה תולדה של אמונה. אומר הרב קוק. שהאור האלוקי הוא לה סגולה עצמית, שלא תזוז ממנו בכל חליפות הזמנים. טוב, אולי אבל יש גבול לאהבה הזו. לא, ביותר צריכה האהבה העליונה זו. וסיבתה האמונה הפנימית לא תביטו וכיוון של לב ורוח, ואת ירידתה של האומה. בעת אשר רמיסת קודש וזלזול דת יראו בכל תוקף ועוז. אז איזה אמון? מה יהיה לי האמון? כי כתוב בספרים של סגולת ישראל. לא מהרמב"ם. זה לא נקרא אמון. נגיד, אף על פי שחטא ישראל הוא, זה יפה. זה גם המקור של זה, זה בגמרא ביחס לאסתר. חשוב לפה, אבל זה לא אמון. אמון זה להבחין, שאם כל זה להבחין, הכוונה להתבונן ולראות בפועל בעיניים, שאם כל זה כוח ישראל גדול ובעצום לאלוהיו, ולהסתכל במוח הפנימי החודר רוח הכלל. תראה את זה בפועל, זה נקרא לתת אמון. תלמד להתפרש את המציאות על פי האור הפנימי, תלמד לראות, לגלות את הסוד. אם אתה צריך לשתות יין כדי תשתה יין קצת. נכנס יין לעץ הסוד. תגלה מי זה האדם שאוהב לך באמת. הגילוי שמגלה הצדיק, האוהב את הסיוטה של האומה, בכל עוז חייו, פועל לטובה על האיש לרוממו ועל שיפוט החיים הגסים המוגבלים. הנה זה מה שרציתי להגיד. אתה רוצה להתרומם על הנומך של החיים, תעסוק בסוגיה הזו של האמון. ירים אותך לגובה. רבותיי, רבי נחמן שואל, יותר נכון עונה, אבל אני אנסח את השאלה. פסוק אחרון במגילה אומר, כי מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש, הגדול היהודי, ורצו לרובך ודורשתו לעמו ודור שלחו זכו. שואל רבי נחמן, מה זה כי? כי זה כאילו בא לומר, תראו, שברסו בפכן, כאילו מסיים את המגילה. אבל לא נקטורים, למלכי דתי הוא פרס, עכשיו נגמרה המגילה. לא יש עוד פסוק אחד, כי מרדכי היהודי, מה זה כי? כי זה צריך להיות תשובה על משהו, מסקנה מרבי נחמן. כל המגילה באה לברר דבר אחד, בתורה נ"ו. הסיפור הגדול זה שמרדכי יצא לעבור איזשהו מהלך. מאיש יהודי יחידי, ואת אחד שהוא רצו לרוב אחיו. דורש טוב לעמו ודורש שלום כל זרעו. זה הסיפור של המגילה. איך להשיב את האמון ולראות איך האמון הזה פועל פלאות. בימים ההם, בזמן הזה, בעזרת השם. שהכוח לכם. הרב? כן, האם באמת
צריך להאמין בכל איש ואיש בעם ישראל, או שיש אנשים שצריך דווקא לחשוד בהם על פי סימנים, שהם ערב רב, בוא נגיד. וצריך, אסור דווקא להאמין בהם, צריך לצאת נגדם. אני לא יודע אם יש סימנים לזה. אני חושב שמי שמאמין באור המיוחד שנמצא בעם ישראל יכול לראות הרבה פלאים ולדון לטובה המון אנשים. וכמו שאנחנו יודעים מדברי הגאון, שבדרך כלל הערב הזה, הסימנים שלו זה בעלי מחלוקת. אז אם אנחנו נחפש בעלי מחלוקת, נוכל למצוא אותם בכל מיני מחנות. ואני חושב שהעבודה, אם נדע קודם כל לעשות את העבודה של האמון, שזה אנחנו רוצים הרבה להשתלם בה, נדע אחרי זה לראות גם את אלה שנמצאים מחוץ להם. אפילו אלה שהחולי שנאה עצמית, ומאוד קשה לשמוע אותם. צריך להבין מה עובר עליהם כדי להבין למה הם החולי שנאה עצמית. באיזה תהום של תפיסות אחרות הם נמצאים, ולא באשרות. וגם בשלם זה לא אסור. אז גם יש דבר כזה שהערב, כמו שכתוב בחז"ל בזוהר, במקורות מהזוהר, זה כל כך דבר עלום וסודי, בשביל לחפש עליו סימנים זה צריך משנה סדורה. רק שיותר פשוט למצוא את האמון בעם ישראל. כן חביבי. לשון רכה תשבור גרן. אריק זה המנהיג שלי. מקלל אותך הכל, זה פה. איך מבחינה פרקטית זה עוזר להאמין באותו אחד שהוא לכאורה נגד כל דבר שקדוש לנו, הוא מאמין ויוצא כנגד. אני אגיד לך, את האמונה הזו. איך זה פועל פרקטית? קודם כל אני אומר לך זה פועל. כלומר הכוונה, כשאתה נותן אמון במישהו. רגע אריק, תן לי רגע, הוא שאל שאלה חשוב. מה הוא שאל? הוא שאל איך פרקטית לתת אמון במישהו עוזר כשאדם שעובד לך רומס כל קודש ומזלזל בכל מה שאתה חושב שחשוב לו ולך, איך זה שאתה נותן באמון זה עוזר? כשאתה נותן אמון באמת, אתה מגלה לאדם משהו שהוא לא יודע על עצמו. הוא מחפש לדעת את זה. היסוד, אל תיקח עכשיו תמונת המקרה הכי קשה שאתה פוגש, אבל רוב בני אדם, הם מחפשים להזדהות עם דברים טובים. רוב בני אדם. רק הם כל כך לא מאמינים בזה, אני אספר לך סיפור. לא יודע מה הסיפור הזה קשור, זה רק תדגיש. לפני שבוע נסעתי ברכבת הקלה בירושלים, עלו איש ואישה, האיש עלה עם כיפה כזו של בית תלמיד, התברר שהוא אבא של חייל בודד, עלה מצרפת, בא מצרפת לשלושים של ילד שלו שנפל במלחמה. לידו עמדה איש, דיברה איתו באנגלית. אני, לפחות האנגלית אני מבין. אז היא אמרה לו, זו תקופה כל כך קשה, כל כך נוראית, והכי גרוע. הוא אמר לה, תראה, אחד שהבן שלו נפל. אני דווקא נפגש עם החבר של הבן שלי, רואה שהתקופה הזו, תקופה מיוחדת לעם ישראל. עדיין כיפה של בית עלמין, רבותיי. לא כיפה שחורה, לא כיפה סגולה גדולה, לא כיפה תנ"ך, כיפת בית עלמין. רגע, לא, זה לא הסיפור. אז היא ממשיכה להגיד לו, אולי היא לא מבינה את זה. ממשיכה להגיד לו, כן, זו תקופה נורא נוראית. רגע, לא, זו תקופה, אני עכשיו הסוכנות מביא אותי לכל מיני מקומות, דבר של חברים. איזה תקופה זאת, אני כבר מאושר שהבן שלי נקבור בו בארץ, שזה החיים שלי. היא אומרת לו, It's impossible to hear you. בלתי אפשרי לשמוע אותך, זה... איך זה קורה? אז הוא אמר לה, אני מרגיש משהו פנטסטי באווירה פה. אני הייתי הרבה פעמים בארץ, אף פעם כשהגעתי לארץ לא הרגשתי אווירה כל כך פנטסטית. ככה הוא אמר, לא יודע מה. אז היא אמרה לו, לימדת אותי משהו חדש. זהו, אני ירדתי מהרכבת, הסיפור הזה לא נקרא הרבה בלונים ודברים, אני רק כדי להגיד, תשמע, אנשים רוצים לשאול דברים טובים.
שאיריס חן נכנסת לאולפנים, נדבקים, איריס חן, אתה יודע מי זה איריס חן? אז לא שהבן שלה היה חטוף ונהרג. מי שמשדר אופטימיות וחיוביות, נדבקים אליו אנשים. אנשים רוצים לשמוע דברים של אמון. רוצים שתגלה את הטוב שבהם. מקמהים לזה. מרסקים אותם. שוברים את האמון בכל מה שטוב. פה לא הזמינו אותי לשבור הרבה לדבר על התירוץ שאנחנו נמצאים בכעת. כמה היא עסוקה לרסק את האמון בטוב. לעד דק. וזה להיות או לחדול, אני חושב. כשאתה נותן אמון במישהו, אתה עוזר לגלות משהו הוא עדיין לא יודע שקיים בעצמו. אבל הוא קמה על זה, הוא מחפש את זה. וגם אם עומד ממך אדם מאוד מסובך, שהוא כבר אכול שנאה עצמית, עסוק להשמיד ולהרוס את זה, כי הוא לא מאמין, הוא מורמה, הוא מתוסכל, הוא שונא. שזה הדבר הכי קשה עד אנשים שיכולים שנאה עצמית, זה הדבר הכי קשה להיפגש איתם. אפילו אנשים כאלה, אפשר לגרול אותם מתוך הביצה שנמצאים. בתנאי שאתה באמת מאמין מה שקיים. אתה יודע לראות אותו לטוב. לפני זה תהליכים מאוד סבלניים. אתה צריך הרבה אמון ועוד אמון ועוד אמון, עד שלאט עד זה פורץ. אבל בדור שיש גם דליגות. כי היום יש המון אנשים, אני קצת נפגש עם אנשים כאלה. המון אנשים שחוו חוויה שלא יודע, זה קרה, הרגשתי משהו שאני לא יודע להסביר. זה לא מהארסנל הרגיל שלי. הארסנל הרגיל שלי זה לא קל את ההרגשות עליו. לא הרגשתי או שאני יהודי, או שאני בעד עם ישראל, או שאני רוצה לעשות את הנפש, או שאני רוצה, אני מאמין בטוב. השאלה אם יהיה לזה המשך. כי יש אנשים שדואגים שלא יהיה לזה המשך. שרוצים להחזיר אותנו למשל לפני שמחת תורה. כלומר אומרים, כן, אחרי המלחמה, תגמר המלחמה, נחזור, כולנו נחזור לפירול. שם נחזור, זה ברור ששם אנחנו. אבל זה המאבק עכשיו. מי אנחנו באמת? בתור עם ובתור פרטי. בעזרת השם. יש הרבים מהרמח"ל על מידת חסידות. איך כאילו מי שלא נמצא בחיי פרטים שלו במדרגה הזאת, גם בסוף איך המדרגה הזאת, קודם כל צריך להיות זהירות וזאת וכאילו צריך לעבוד. זה כבר מרים את חד מלכת. הרב כותב באורות ביחס לכלל, לא לפרט. כולנו קצת שרים על דעת חסות, זה דעת הדור. הדור שלנו גם על דעת חסות, לא ביחס לכלל. אבל, הנה חיניים, אתה צודק, זה כל המסילה. לעבוד על המסילה זה עניין של פיקור נפש. כולנו מדברים על זה שיקבור את המלחמה עד הסוף, ירדוף ויעשו לו שעות קלותם, עד הסוף. אתה יודע, כתוב ברמח"ל, כשדוד המלך אמר ירדוף ויעשו, כי היה נקי. היא ממש תהיה נקייה. אני חושב שיש שני חידושים עצומים במלחמה הזאת, עצומים, שלא היה כותם בכל מלחמות ישראל. הרבה מלחמות ישראל, לא שאני כבר זקן, אבל משהו שאני יודע. הראשונה, שהגדירו פה פעם ראשונה, זה טוב מול רע. לא שני צדדים, יש פה טוב מול רע. טוב ברור מול רע ברור. 2, שאמרו בהתחלה, באמצע, ועד היום, אומרים ההנהגה, הולכים עד הסוף. אתה יודע איזה דבר זה מופלא? איזה זה שמגדיר הולכים עד הסוף, אתה יודע איזה... זה עצום. שום מלחמה, לא מבצע חומת מגן, לא עופרת יצוקה, לא מלחמות, לא... אף פעם לא אמרו, הולכים עד הסוף. אתה חושב שזה פשוט? לא פשוט בכלל. כי ללכת עד הסוף יש לחצים בינלאומיים, ולחצים פנימיים. אבל יש דרך ללכת עד הסוף. זה שראש הממשלה, זה לא הנושא שלנו, זה שראש הממשלה, הקבינט, הוא ללכת עד הסוף, זה לא מופלא ביותר. כדי שזה יקרה בפועל, צריך... אני אגיד מה צריך. כתוב במדרש ככה, אני יכול לגנוב, אפשר ללכת רבותיי. כתוב במדרש, כולם אומרים, ארדוף ויעשו לשרת קלותיו. כתוב במדרש, של 4 מלכים, שלא ייסו לומר דבר כזה. 3 מלכים. דוד המלך אמר, ארדוף ויעשו לשרת קלותיו. עשה. אין ויכוח לבקש. אני מבקש לרדוף ואתה תעשה. אחרי זה היה יהושפט.
והוא לא אמר שהוא ירדוף. אני אשיר שירה ואתה תרדוף. מהקדוש, אין לך כוח, אני אעשה את העבודה. חזקיה אמר אפילו אני קורא לשיר שירה. אני אשב על מיטתי ואתה תילחם. מסבירים חז"ל בזוהר הקדוש. מי שלא נלחם נגד הרע שבו, לא יכול לדרוש להילחם נגד הרע שנמצא מחוץ. אין כוח, אין כוח מוסרי. יהושפט, עשה לחוגי 3 נביאים צדיקים, וואלה, איזה צדיקים. והיו נקים יותר מכולן, אבל לא היו נקים עליהם. וכשאתה לא נקי נגד הרע שבך, אתה לא יכול לצאת לקרבות נגד הרע שנמצא מחוץ לך. אתה רוצה שהאומה שלנו תלחם עד הסוף ברע? אנחנו גם צריכים ללחם נגד הרע עד הסוף. כמה אנחנו מבטאים לרע שנמצא בתוכנו? גם אנחנו מבטאים, נכון? אתה רוצה עכשיו שהאומה תלחם עד הסוף, זה העניין שביגוע נפש. צריך להיות נקי, אין בעיה חייבים. חייבים להיות נקי. צריך להתחיל ללמוד בסייעת ישרים, להתחיל להיות זהיר, זריז ונקי. אבל אני רק אומר שביחד לאומה, יש, כתוב ברב קוק, שבדור שלנו, יש בדרגות של חסידות ביחס לאומה, אפילו שאדם בתור פרט עוד לא נמצא שם. קודם צריך להיות שם. צריך להיות חסיד, וצריך להיאבק על הדור, וצריך להיות כללי, וצריך לתפוס דברים בגדלות, ולהפסיק לחיות בגובה דשא. זה לא מספיק לבוא לשיעורים כאן לפני פורים, דברים כאלה, צריך כל אחד לקחת את המשימה לחיות עד הסוף. לתת אמון עד הסוף. ואם זה הילד שלך, כן תיתן, גם תשאל איך זה יעזור האמון. אם זה הילד שלך, צריך לצאת לקרב. הרבה תלוי בנו. ואני אומר לכם, אני אומר את זה בוודאות. רוב האנשים שחוטאים, זה בגלל שאיבדו את האמון בטוב. הם רוצים להיות טובים. לא הטוב שאתה מגדיר, הם רוצים להיות טובים. רוצים להאמין לכם, איבדו את האמון. ולא פלא שאיבדו את האמון. כל היום רואים בתקשורת, רואים שנגד האמון הזה. זה מה שהם מוקפים בו. אתה צריך להשיב להם את האמון, ותראה איזה פלא פלאי מצמד. אדם שיש לו אמון, שנכנס למקום, נדבקים אליו, כי רוצים להשיב את האמון. זה כמו שמביאים ילדים לבית אבות של זקנים. הייתם פעם, כל הזקנים מתקבצים סביב הילדים. מחזירים להם קצת חיים. אנחנו נמצאים היום בדור שאנשים רוצים, לא שרוצים לשמוע דברים של דתיים, הדברים חיובים רוצים לשמוע. דברים של אמון רוצים לשמוע, דברים שמשנים את האמון בחיים רוצים לשמוע. אבל צריך שזה יהיה אמיתי, ולא כי בכאילו. לא כי זה כתוב בסוף, כי אתה רואה את זה ואתה רואה את זה בעיניים. ואני חושב שבאמת יש פה המון אנשים שחזרו מהקרב, או שעברו טלטלות והתמודדויות וצלחו אותם באופן חיובי. זאת אומרת שהמון אנשים היום ברחובות שיש להם חידה בלתי פתירה. מה זה הדבר הזה שהרגשת? מה זה הדבר הזה שהרגשת? איזה פרשות אתם יתנו לזה? את הפרשות האמונית או את הפרשות הכפרנית? זה תלוי מה? תלוי מה שבא. זה... טוב, אני לא יודע בדיוק איך עושים את זה, משאולים שאלות טובות, אני לא יודע, אין לי תשובה, אנחנו לא יכולים להסתפק להיות זהירים או זריזים, עכשיו צריך להיות נקיים. נקיות. ללמוד מה זה נקיות. זה איכות אחרת של חיים. ומשם לעלות לחסידות. ולהיות בעד הדור. טוב, וזה כנראה מה שאתם עושים פה בחריש. עד כאן להיום חביביי. תודה רבה לרב מאיר. תודה רבה, וכל הציבור מוזמן תמיד לבית המקדש שפתוח, גם ביום גם בלילה, ותמיד צריכים כל מה שמגיע, גם ללמוד וגם שיעורים ומשנה. מי שחפש מתנות האפיונים אפשר להעביר אליי, רוצים שיהיה פה משמח לנו בכל בית ישראל. דבר גדול לכם, תודה רבה, אמן. קדיש. גדל וקדש את רבה. מעלמד יונת יהודים קונים את רואי שכם. וקרא יתנו לבים כל מחדרת בישראל ועכשיו זמן תמיד ומועמד. בסוד הדבר ויתנו תלל עומד לקודשה ביחוד. העלם לכל בקותה של אמן בעלמה ומועמד. על ישראל ועל הבנה ועל תמיד ובכל תלמידי תלמידון ועוסקים באותה קדישתה. די באתר עליהם ודי בכל אתר ואתר יהיה לנו ולנו ולכל עיניו וחסדיו ורחמים וחסדיו ורחמים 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 ורחמים
רב, רב, הוא לא,